ואת נדבר על ברדיקרדיה במבוגר לפי ALS, אובדן של מד ב-2024. אז האובדן של מד מתחיל עם דופק מתחת ל-60, אולי טוב שנהיה במקביל עם האובדן של American Heart Association, או הפרוטוקול של American Heart, שהוא מתחיל עם 50. ואכן, מד"א מתאים אותו לזה, וכשהוא כותב שלרוב תסמינים מופיעים מתחת ל-50. מתחילים עם פרוטוקול גישה כללית, ABC, כרגיל, ושוקלים לתת חמצן, תזכרו שהיא היפוקסיה, אחד הגורמים המשמעותיים לברדיקרדיה, דופק נמוך בגורים. מעל 94, ובצע אק"ג. למה אק"ג? מכיוון שאוטם, בעיקר אוטם תחתון, ימני, בעיקר תחתון, יכול לגרום ל-AV בלוק, לבלוקים ב-AV נוט שיגרמו לברדיקרדיה. בואו תסתכלו פה. אז אם אנחנו מסתכלים על הלב, מה שאנחנו רואים זה את כלי דם קורונריים, יש פה את ה-Right Coronary Artery, Left Main, שמתפצל ל-Left Circumflex ו-Left Anterior Descending. ה-Right Coronary Artery הולך ימינה ומתפצל בדרך כלל ל-PDA. PDA בדרך כלל יוצא מה-Right Coronary Artery, לפעמים יוצא מה-Left Circumflex, פחות שכיח, לפעמים אפילו יוצא משניהם. אז בדרך כלל מה-Right Coronary Artery יוצא ה-Posterior Descending ו-2AV node. אז ברגע שיש פגיעה ב-Posterior Descending Artery, שזה בעצם נותן לנו אינדיקציה לאוטם תחתון, שם נמצא האוטם תחתון, אז יכול להיפגע גם ה-AV node, גם ה-Right Coronary Artery, גם שיפגע הלב הימני, יכול להחשיב את זה. תזכרו ב-EKG הרגיל שאנחנו עושים, הרבה יותר קל לראות את האוטם התחתון, ילידים 2-3 AVF, שם נראה ST elevation. אז אוטם תחתון מחשיב אותנו לפגיעה ישכמית, ואז הוא אומר לנו שאם אנחנו רואים ישכמת תחתונה, אז תבצע גם ימני ואחורי, כי יש שכיחות גבוהה של... טוב, זה נראה מהתמונה באופן ברור, ברגע שה-Right Coronary Artery ייפגע נגיד פה, אז גם ה-Posterior Descending ייפגע, ואז אנחנו נראה אוטם תחתון, אבל בעצם יש גם אוטם ימני, ולכן הם יכולים ללכת ביחד אוטם תחתון וימני, ולכן כדאי לעשות גם אק"ג ימני. באק"ג הרגיל לא ממש רואים אוטם ימני, לפעמים אפשר לראות ב-DV1, עליות ST, אבל זה לא ממש ספציפי, זה יותר לפה, אז אם יש אוטם תחתון, מומלץ לעשות אוטם ימני, זה די חשוב, מכיוון שיש עניין שב... ACS, לא לתת ניטרטים כשיש אוטם ימני, כי החדר הימני הוא תלוי פרלואוד, וניטרטים יכולים להראות פרלואוד, וזה יכול להוריד לחץ דם, ואוטם ימני לכן זה קונטרה-אינדיקציה לניטרטים, וכולי וכולי. אבל פה אנחנו עושים בברדיקרדיה, ואוטם תחתון, פגיעה ב-PDA תפגע ב-AV node, פגיעה ב-AV node יכול לעשות AV block, וזה יכול לבוא גם עם אוטם ימני, אז כדאי לעשות גם אוטם ימני. אוקיי, אז אנחנו בברדיקרדיות, ועשינו אק"ג. האם מדובר בברדיקרדיה סימפטומטית? בדרך כלל מתחת ל-50, וסימפטומטית אנחנו מתכוונים לראשי תיבות כלבה, כף, למד, בית, ה', כף, כאבים אנגינותיים בחזה, למד, לחץ דם סיסטולי מתחת ל-90 וסימנים לירידה בפוזיה, בית, בצקת ריאות או קודש ריאתי, וה', ירידה במצב הכרה, ה', מלשון הכרה, כלבה. דרך אגב, מה בכלל יכול לעשות לנו ברדיקרדיה? בין אם זה תרופות, עודף של בטה בלוקרים, קלציום צ'אנל בלוקרים, טיקוקסין, כל אלה יכולים לעשות לנו ברדיקרדיות. איסכמיה לבבית, כמו שאמרנו, שיעשה AV בלוק דרך פגיעה בספקת דם ל-AV node, ואז AV בלוק דרגה 1, 2, מובץ 1, מובץ 2, ודרגה 3. כשאם נסתכל רגע על AV בלוק, שמתי איפשהו את ה-AV בלוק פה, או שלא שמתי AV בלוק, אופס. AV בלוק, מתי בטוח ששמתי AV בלוק. בכל אופן, יש סוגים של AV בלוקים, פגיעה ב-AV node. יכול להיות AV בלוק דרגה ראשונה, שרק ה-PR מוערך, דרגה שנייה שמתחלק למוביץ 1 ומוביץ 2, מוביץ 1 נקרא גם ונקבח, ונקבח, מה שקורה בו שה-PR מתארך, עד שהוא מספיק מתארך והקומפלקס נופל, ואז חוזר חלילה וה-PR נהיה קצר, ושוב מתארך, מתארך נלך עד שהקומפלקס נופל, מוביץ 2 סקונד דגרי AV בלוק, שני אלה הם דרגה שנייה של AV בלוק, זה ה-PR לא מתארך ואז פתאום יש נפילה, אבל ה-PR קבוע ולא מתארך, סגון דגרי עזבו את זה, ותר דגרי, מה שנקרא קומפליט AV בלוק, זה בעצם שאין שום קשר בין ה-P לקומפלקס, גלי ה-P עובדים בנפרד, והקומפלקס עוברים עובדים בנפרד, זה בעצם מייצג את זה שאין קשר בין העלייה לחדרים, כי ה-AV node חסום לחלוטין, אז העלייה מתכווצת בקצב שלה, והחדר מתכווץ בקצב שלו. זה בעצם האירועים האלה. PR אינטרוול מעל 200 מילישניות זה AV בלוק דרגה אחת, PR מתארך ואז קומפלקס נופל, זה מוביץ 1 ובלוק דרגה 2, נקרא גם ונקבח, אם האינטרוול של ה-PR קבוע ואז פתאום יש נפילה, זה מוביץ 2, ואם אין שום קשר בין ה-P, ה-P בקצבים נפרדים
כלומר פי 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 בקצב נפרד לקומפלקסים, אין שום קשר, אז זה נקרא complete AV block וה-AV חסום פה לגמרי. טוב שעברנו על AV בלוקים. אז AV בלוקים בעקבות ההסכמה הלבבית יכולים לגרום לבדיקרדיה, תרופות בעודף יכולות לגרום לבדיקרדיה, חוסמי בטח, פומסיטן, דיגוקסין, כל מה שיכול לעבוד על AV בלוק ולהוריד כרונוטרופיקה של הלב, הפרעה ותפקוד תקין של מערכת ההולכה במבוגרים או בתינוקות וכל מיני מומים, אלה הסיבות. אז הגענו לסיבות האלה, אנחנו שומעים סימפטומטי. אם לא סימפטומטי, פשוט שים בסטנד ביי קוצב לב חיצוני, שים עליו מדבקות וסע, בסדר. אם אתה לא צריך להפעיל, כן. אם הוא כן סימפטומטי, אתה יכול לשקול אטרופין. עכשיו, אטרופין בדרך כלל יעבוד לנגיד חסמי הולכה דרגה נמוכה, או לא יודע, זה משהו שיעשה לו ברדיקרדיה, תרופות ודברים כאלה, אבל פחות למשהו שהוא... רגע שנייה, צריך לעשות. טוב, סליחה להפסקה. אז יפה. אז אנחנו שוקלים אטרופין, ורק רציתי לומר שהאטרופין בדרך כלל עובד לדברים שהם לא AV בלוק דרגות גבוהות, יש פה גם הגדרה לזה, הנה. לרוב אינו יעיל לטיפול בחולים הפרעת חסם הולכה לבבית מדרגה שנייה ומעלה ולכל של החולים אחרי השתלה. אז הטרופין הזה יכול להיות גם לא יעיל, ואם זה ברדיקרדיה סימפטומטית אנחנו צריכים להמשיך עם המטופל, ומה האופציות שלנו? מה שאתם רואים פה, דרך אגב ה-HBO אומר דבר דומה ואולי כדי להסתכל עליו, הוא אומר ברדיקרדיה מתחת ל-50, תאריך אותו, האם יש לו סימנים שהוא סימפטומטי, אם לא, רק תעשה observe, רק תשגיח עליו, אם הוא לא סימפטומטי, עזוב אותו. תזכרו למשל שגם אנשים רצים וספורטאים יכול להיות להם דופק נמוך. לא בכל דופק נמוך של ספורטי, אנחנו מטפלים עכשיו בתרופות. אבל אם יש לו סימנים, אתם יכולים לראות פה, היפוטנשן, הטרד סיינס, איסכמיק, אקיוט הרט פיילר, אני קצת מזכיר את הכלבה. אז תיתן אטרופין, תיתן אטרופין, המינון הוא 1 מיליגרם, כל 3-5 דקות עד מינון מקסימלי של 3 מיליגרם. אתה יכול לעשות פייסינג, דופמין, פינפרין, זה האופציות שגם אדם נתן לך. כאשר המינונים די דומים, והם מגדירים פה גם את הקוזס שיכולים לקרות. מיוקרדיה אינפרקשן ואיסכמיה שיכול לעשות AV בלוק, בגלל שראינו הדם שיכול להגיע למשל ל-AV בלוק, ויכול להגיע ל-AV נוד, ויכול לעשות AV בלוק. דרג, סאון, בטא בלוקר, צ'אנל, קלציום צ'אנל בלוק, דיקוקסין, היפוקסיה, ולכן אמרנו שחשוב החמצן, והפרעות אלקטרוליטיות כמו למשל היפרקלמיה, גלטים מחודדים, קומפלקס מתרחב, מי שנעלמים להם שם, תחשבו על זה. טוב, אז זה די דומה למה שמדו אומרים, דופק מתחת ל-50, תאריך, לא סימפטומטי, עזוב, כן סימפטומטי, אטרופין, דופמין, פינפרין, קיצוב, אלה האופציות שלך, לא כולם בבת אחת, אתה יכול לעשות כל מיני דברים שונים, אטרופין עובד מתי שאמרנו, לא תמיד יעבוד בדקות גבוהות של יפוק. אז מדו די דומה אומרים, שימו לב, דופק מתחת, תן חמצן, כדי לעלות מתחת ל-94, צק אגד, תבין אם יש לך איזה אוטם, נגיד תחתון, שיחשיד אותך גם לפגיעה ב-AV נוד, מאיסכמיה, אולי יש גם ימנית תעשה באותו זמן ואחורי. האם זה סימפטומטי או לא? אם לא סימפטומטי, עזוב אותו, פה הם אומרים לך גם לשים עליו קוצב, זה בגלל הצורך, טוב, בחסם דרגה 2 ומעלה, כן? כנראה הם לא מתכוונים שתשים עכשיו קוצב על מישהו שיש לו, לא יודע מה, ספורטאים דופק 50 כי הוא ספורטאי. יש כל מתן אטרופין, אמרנו את המינון, אותו דבר, האם ברדיקרדיה סימפטומטית, אם כן, תן את זה, הם מוסיפים לכם באדרנלין את המינון, זה המינון שכם כתוב ב-HA, מוסיפים לכם את המינון של פושים, 10-20 מיקרוגרם מנות חוזרות, דופמין זה אותו מינון, 5-20 מיקרוגרם מקילו לדקה, וקיצוב חיצוני, עכשיו קיצוב חיצוני איך עושים, לא כתוב פה בדיוק הגדרות, אבל ב-Life in the Fast Line נותנים קצת הגדרות, בעיקרון מתחילים בקיצוב במיליאמפרים, הם ממליצים סט ל-70 מיליאמפר, 30 מעל הקצב הרגיל שלו, איך איזה 70 דופק, משהו כזה, ולעלות לאט לאט במיליאמפרים, זה יכול להגיע עד אפילו 100-120, בדרך כלל קפצ'ר הוא איפשהו באזור הזה, 70-100, איפשהו שם. מה זה קפצ'ר? שאנחנו רואים במוניטור, כשאין קפצ'ר אנחנו רואים במוניטור את ההפסקי החשמל שאנחנו נותנים, בלי שאחרי זה מגיע קומפלקס שנובע מהפסק חשמל, ברגע שיש קפצ'ר יש הפסק חשמל ואז קומפלקס, הפסק חשמל ואז קומפלקס, הפסק חשמל ואז קומפלקס, קרי החשמל שאנחנו נותנים, הקיצור, תפס את הלב. ואחרי שתפסנו, אחרי שעשינו קפצ'ר, שהגענו למילי אמפר כזה שתופס את הלב, אז תעלה עוד איזה 5-10 מילי אמפר מעל. אל תשכחו שאם בן אדם בהכרה, אז הוא צריך את הצדת, אתה צריך לדבר על זה. מתי עושים בדרך כלל את הקיצוב חיצוני הזה?
אז כשברדיקרדיה לא מגיבה לתרופות, complete AV block, לא יציב מוביץ 2, אז אתם יכולים לראות פה את הסדציה שהוא אומר, את הסדציה הוא ממליץ על קטמין 0.5 עד 1 מיליגרם לקילו, הוא ממליץ שאם אפשר לשלב עם דורמיקום 2.5 מיליגרם, רק שימו לב שהלחץ דם מעל 90, שאם אנחנו נוריד אותה לחץ דם מדי, הסיבה לשלב דורמיקום זה שהקטמין הזה יכול לעשות אג'יטציות, יכול לעשות להם הלוצינציות, כל מיני דברים כאלה. אפשר לחזור למנה אחר כמה דקות, שימו לב. דופמין, אמרנו דופמין, ה-5 עד 20 מיליגרם לקילו לדקה, המטרה היא להעביר רק את הלחץ דם מעל 90 סיסטולי. וזהו. זה מה שרציתי לעשות את פרוטוקול ברדיקרדיה, הן ממד"א, ALS-2024, והן מאמריקן הארט. שניהם מדברים בגדול אותו דבר, ברדיקרדיה שאמורה לעצור אוטומטית מתחת ל-50, תאריך אותו, אל תשכח חמצן, תן חמצן עם אימפוקסי. תאריך אם יש לו סימנים של סימפטומטיקה, שזה סימפטומטיקה מרשימה, של לפעמים אפשר לתת את זה בתור השם, כתובות כלבה, כאבים בחזה, לחץ נמוך, בצקת רואות כסימן לספיקת לב חריפה כזאת, והכרה ירודה, אם לא רק תעשה אובזרב, אם יש לו איזה מוביץ גבוה, מה אתם ממליצים לשים עליו בכל מקרה כפות, לא להפעיל, פשוט שיהיה עליו במקרה הסטנד ביי, מה שנקרא, אם יש לו סימנים של סימפטומטיקה, תשקול אטרופין, תשקול דופמין, תשקול אפינפרין, תשקול פיצוף חיצוני, אם זה לא עובד, תשקול משהו, ואל תשכח את הגורמים שאם תוכל לטפל בהם. טוב, תודה רבה לכם. אם תיקונים מהר נוספות אפשר לכתוב, תודה רבה למד"א. ובקיצור, אל תשכח את הסדציה אם צריך, ושים לב לך. וזה הכל.